שנשאר זה הגעגוע ואותן שאלות של אולי ומדוע, ואין עם מי לדבר או מי שעדיין זוכר. נותרו כמה סרטונים עם צבע אבל בלי מילים, אין קול ואין עונה. הייתי נער טיפש מתבגר והזמן שנותר עוד מעט ייגמר. ביקשת שאביא לך קצת מים אבל רעדו לי הידיים. מבקש סליחה. מה שנשאר זה פצע פתוח, לא מגליד מדמם בגוף וברוח, ואין עם מי לדבר או מי שעדיין זוכר. נותרו כמה סרטונים עם צבע אבל בלי מילים, אין קול ואין עונה. הייתי נער טיפש מתבגר והזמן שנותר עוד מעט ייגמר. ביקשת שאביא לך קצת מים אבל רעדו לי הידיים. מבקש